תרשה לי להזמין את אחד מבחירי הפליליסטים, עורכי הדין הפליליסטים, הבן אדם לא משפיל עיניים נכון. בפני גדולי עברייני ישראל. ואני הולך לריב איתו. כן, אתה הולך לריב איתו. בוא נראה, אתה יודע, הוא רב עם אנשים קצת יותר מפחידים ממך. אני רב עם פליליסטים, אחי. אני יודע, גבירותיי ורבותיי, עורך הדין ססי גז. אתה נכנס כאילו שאתה הולך... אהלן, אהלן. לבית המשפט. עם העניבה האדומה הזאת. לא, בית משפט זה שחור. שחור? עניבה של טראמפ. עניבה שחורה. למה? כי זה החובה, כאה. יש חובה, יש לכם קוד לבוש? בטח. מה זאת אומרת? מה, אני לא יכול לבוא ככה? כזה חתיכי? בתור עבריין. אתה יכול ככה, אבל בתור נאשם. יש חובה, עניבה כאה, שזה או שחורה או כחולה כחול כאלה. בית משפט מחוזי, אתה חייב גלימה, ובעילון גם קצת מגוחך רגיל. ססי, תגיד, אתה פליליסט. ישבת עם בכירי העבריינים בישראל. לא, לא ישבת בכלא, אני מתכוון. לקפה. והרבה פעמים אני שואל את עצמי, כשאני רואה אנשים כמוך, אתה לא מפחד? ממש לא. זה לא מקצוע מסוכן. מה זה לא מסוכן? אתה יושב עם אנשים הכי מסוכנים בארץ. אם תזכור כמה נהגי מוניות נפגעו לעומת עורכי דין פליליסטים, אז תראה שהפער הוא ל... אין כמעט עורך דין פלילי שנפגע, לא בעבודה. לא, היה אחד שעדיין לא ברור עדיין. לא פוענח לגמרי. לא פוענח לגמרי, יש משפט שכרגע מתנהל. יש עכשיו אחד שמת לצאת מהתיקים. נכון, אבל הוא לא נפגע. אני רוצה לומר לכם, זה מקצוע שאם אתה עושה אותו נכון, אם אתה אומר ללקוח את האמת בפנים, אתה לא יכול להיפגע. תראה, אם אתה בא ואומר לו בתיק של מעצר עולם... זה קוד עברייני שלא פוגעים בעורך דין, לא משנה, יש קוד כזה? זה גם קוד, וגם זקוקים לך. כל עוד שאתה עומד בכללים. אם אתה בא ואומר ללקוח, אני אוציא אותך זכאי, והוא מקבל מאסר עולם, יכול להיות בעיה. הבעיה היא תמיד בצפי. אם אתה מעמיד אותו במקום מההתחלה, ואתה אומר לו את האמת בפנים, ואתה לא מרמה אותו, והוא רואה שאתה עושה את העבודה הנכונה, הוא רואה שאתה מסע מאוד בשבילו, לא, אבל זה אנשים לא אלימים, לא צפויים, הם יכולים לחשוב, לדמיין שאתה משתף פעולה עם עורך דין אחר, עם שופט, עם משטרה, וזה... זה לא נכון שהם לא צפויים, זה דימוי מוטעה, הם צפויים, הם רואים, אתה גם לא... אני גם יכול לרשות את זה מלבחור, אני בוחר אותם, תמיד בחרתי אותם. אני לוקח לקוח... אודישן, תשכנע אותי שאתה מתאים. אין לך זיכויים. אם אני רואה, אם אני רואה, נכון. ססי זיכויים. ססי זיכויים. אני יכול לומר לך, אם אני רואה פער גדול ביני לבינו בצפי של התוצאה, ואני רואה שהפער הזה לא ייסגר, אני לא אקח אותו. תגיד, אם אתה יודע שהוא אשם? מה זה? זה לא שאלה בכלל. אני לא יודע אם זה אשם או לא אשם, אני לא שואל את עצמי. אתה לא שואל את עצמך? לא, מעולם לא שאלתי. אתה מייצג מישהו בתיק רצח? מעולם לא שאלתי. יש לך ספקות, אתה מתעורר באמצע הלילה, ואתה אומר, בוא נה, בן אדם הזה רצח. זה לא תפקידי לשאול את השאלה אם הוא עשה או לא עשה. אני לא מצטרף לצוות החקירה, אני לא חוקר שלו. לא מעניין אותך, האמת שמה? אני קורא את התיק, אני קורא את התיק. מסתכל, האם יש ראיות או אין ראיות נגדו? זו השאלה היחידה. פעם טלי גוטליב נתנה לי הסבר. עורכת הדין טלי גוטליב, שייצגה אנסים, וזה. היא אמרה לי, זה לא בגלל שאני רק ראיות ולא. אני, דרך זה, שאני מראה שהוא יוצא נקי, אני מאלצת את המשטרה לעשות עבודה טובה יותר. כמו שצריך. אבל זה טלי גוטליב. טוב, זה טלי גוטליב. היא יכולה לשכנע אותך גם שהכוס הזאת, היא רוצחת וצריך לשבת בבית סוהר. לא, זאת בבית. תקשיבו, רבותיי, עורך דין פלילי, הוא אמור להיות מקצוען, כמו רופא. רופא שהוא מנתח גוף, הוא לא שואל מי זה. כן. הוא לא שואל, אסור לו גם לשאול ערבי, יהודי, הוא מנתח. רופאים שנתקלו, לשאול... רופאים שנתקלו עכשיו, בשבעה באוקטובר, והיו צריכים לטפל בנוחבות. חלקם לא הסכימו, אגב, אבל... הם, כן. לא אמורים, הם לא אמורים לשאול אותו. אתה מנתח תיק ראייתי, אתה לא נכנס לעניין הזה של הרגשי איתך, אתה לא נכנס לעניין של אם הוא עשה או לא עשה, באמת מה אתה חושב. את יגאל אמיר סירבת, אבל לייצג. נכון מאוד. יגאל אמיר, אני אגיד לך, יגאל אמיר היה אדם שבעצם ירה בכולנו. הוא ירה בבי, בך, אני לא אצג אדם. אני מסכים איתך. אני לא אצג אדם שירה במשפחה שלי. אבל אל תדאג, לא הרבה כאלה היו כמו יגאל אמיר. זה לא עברייני כבר, זה סיפור אחר גם. אני כעסתי עליו. כשאתה יושב עם פושע. אנס ילדה אחת בגן. אתה לא כועס עליו? לקח ילדה... לא, אני מקצוען, אני לא כועס. ואם אני מאוד כועס, אני לא אקח את זה, אבל זה לא קורה לי הרבה. אני לא כועס. אני אדם, תקשיבו רבותיי, עורך דין פלילי, יש לו שני כובעים. יש לי כובע של אזרח שלי, אני עכשיו מדבר איתך, ויש לי את הכובע של העורך דין הפלילי שלי. אני מחליף כובעים. אם אני לא יודע להחליף אותם, אני לא יכול להיות עורך דין פלילי. Okay. הרבה פעמים אני, רגע, איך? הרבה פעמים אני רואה מקרה בטלוויזיה חמור מאוד, ואז אני אומר לאשתי שגם היא עורכת דין, איזה מקרה מזעזע. טלפון, ססי, בוא תעסק. באותו רגע הוא כבר לא מזעזע, אני נחתם לטובתו, והוא מקרה קייס. שלא נדע מאופי כזה. שלא נדע. איך? לא כולם יכולים להיות מיופי. לא, אבל איך לא יצאת עבריין? כשאני אסתכל על ההיסטוריה שלך, על ה... אז
גדלת בפרדס קאץ. נכון. בתקופה לא פשוטה, שהעבריינות שם הייתה, זה יכול... אגב, שי הוא הבן אדם היחיד בארץ שקורא למקום הזה פרדס קאץ. פרדס קאץ. פרדס קאץ. אתה מספר בעצמך שהיית פרא אדם. פרא אדם? הייתי ילד שונה. אז איך לא יצאת, כאילו, נראה לי שיצאו יותר, היה יותר קל להתחבר לקבוצות של עבריינים, לא? כשאני גדלתי בפרדס קאץ, פרדס קאץ הייתה עיר של פשע, היום כבר פחות. היום לא, היום... היום ממש לא. כן, כן. אבל אז הייתה עיר של פשע, היה פשע קשה אפילו. אבל אני גדלתי בבית דתי, והוריי מאוד שמרו עליי. ואבא שלי כל הזמן חידש ואמר לי תמיד, אתה תלמד ורק ככה תצא מהשכונה. זה היה, אמר לי ככה, בערבית זה נשמע יותר טוב. או שתפתח ספר... מה זה, עיראקית? לא, אני טריפולטאי. או שתפתח ספר ותקרא אותו... לא, יהיה לי קשה. או שתפתח את הספר ותקרא אותו, או שיום אחד סחוב אותו על הגב, תהיה סבל. וככה גדלנו. וגם בין העבריינים, אתה היית... וגם הוא עשה עוד דבר. הוא יום אחד הוציא אותי על החצר, ואמר לי, לא חשוב מה תעשה בחיים, אבל תמיד שתוכל לראות את השמיים. יפה. תמיד תוכל לראות את השמיים. טוב, אני רוצה להגיד לך שאתה מעצבן אותי. בבקשה. אני מעביר אליו את ה... אני אתן לך את נאום הסנגור בתחילת המשפט. אני אעשה לך משפט עכשיו. אני רואה אותך באולפנים אחרים, לא ב-14, גם אמרת לי, אני לא מגיע לפה יותר מדי, אז תודה שבאת. אני רואה אותך יושב בכל מיני אולפנים, דנים בתיקי נתניהו, ואתה, לדעתי, איפשהו בחושים שלך, יודע שאתה יושב בפאנל שלא רוצה לשמוע עד הסוף שתיקי נתניהו תפורים, ואתה מדבר איתי על הפרקליטות, עשתה את כל הטעויות האפשריות, מין משהו פטלטל כזה של עורכי דין, במקום לבוא ולהגיד לי, לקחו פה ראש ממשלה, פופולרי, האשימו אותו בשוחד, הוא כבר לא אשם בשוחד. האשימו אותו בתיקי מתנות, כבר אין ראיות לתיקי המתנות. אתה הראשון שצריך להגיד לי, נתפר פה ראש ממשלה במדינה דמוקרטית. ואתה לא עושה את זה, כי אתה רוצה להמשיך להיות מוזמן לאולפני 12 ו-13 וכאלה. זה כתב אישום. אני השופט, או מה התפקיד שלי בתוך הדבר הזה? להקשיב. תענה. אתה צריך לחייך, כי זו שאלה לא רצינית, אבל אני אענה. לא, הוא נראה לי מאוד רצינית. שאלה מאוד, היא נשמעת בטון רציני. נראה לך שמישהו יכול להגיד לי מה להגיד, מה לא להגיד. נראה לך שאני אומר דברים בשביל... אני, דרך אגב, אומר לך עכשיו, תיקי נתניהו הם תיקים בזיזים מדי. זה תיק 4,000, לא היה צריך להיות מוגש על שוחד, אני אומר את זה בכל מקום. תיק 4,000 הוא תיק מיותר, ועוד יותר מיותר... זו תפירה. שהרכב... זהו, זו המילה לא מקובלת. תפירה. עליי. לא, רגע, תן לי. תפירה. תקשיב. אני אענה לך. 4,000 הוא תיק מיותר בתיק שוחד, והכי מוזר הוא כששופטי ישראל... שלושה שיושבים ושומעים את ה... ולקראת סוף המשפט אומרים להם, תרדו מתיק השוחד, והם לא יורדים. מה הם חושבים בפרקליטות? שאחרי האמירה הזאת, השופטים יזכו, ירשיעו אותם? זו אמירה מפוררת. רגע, אני אומר, ההבדל ביני ובינך הוא, אני חושב שיש לנו פרקליטות שקמה לעבוד ביושר. היא רוצה את מה שהיא יודעת לעשות, היא בהחלט לא מפלגתית, היא לא רוצה לשנות משלטון, וכל השמות האלה, תפירת תיק, הם סתם, הם פוגעות בכולנו. שמגישים נגד ראש ממשלה. במדינה דמוקרטית, תיקים באישומים שלא היו מעולם בכל המדינות הדמוקרטיות אי פעם על מאות שנים אחורה וקדימה, כשמגישים את הדבר הזה, וזה רשלני, זה לא רשלני. זה לא רשלני. מה אתה רוצה לומר לי? ש-20 פרקליטים כן. ישבו למטה במרטפים כן. של הפרקליטות, ואמרו, בואו נוריד ראש ממשלה, כולם. וראש ממשלה מהשמאל, בחיים לא היו מגישים. אתה לא מתאר פה איזה סצנריו שההיסטוריה לא מכירה, אתה יודע. קח תמונת מראה, שים את רבין שם, תיק כזה מעולם לא מוגש. זה הסתדר, אתה שומע את זה במה שהחוקרים אמרו, תן לי כל הזמן את ביבי, תן לי את ביבי. כל התיקים אנחנו שומעים שנאמרו לנחקרים ולזה, תן לי רק משהו על ביבי, ואתה אומר לי, זה לא תפור? ממש לא, אני אומר אתה לך. אתה יכול להמשיך, אני אומר לא. לך. לא, זה, המילה תפור היא מילה קשה. תפור זה קונספירציה. בדיוק. אתה, הוא... מה אתה אומר? אובר... לא קונספירציה. רגע, לא. עכשיו, אני לא אומר שאתה לי... לא צודק במה רגע, שאתה אומר, שיהיה ברור. רגע, כשאתה אומר לי אובר מוטיבציה, ואתה אומר תפור, זה לא הולך יחד. כל תיק הזה, ברור שהפרקליטות עושה את הכל כדי להצליח, כי זה ראש מול ראש. אתה בעצם אומר לי שבאה הפרקליטות, ישבו בחדרי חדרים, באינקוויזיציה של הפרקליטות, והודיעו, בואו נפיל ראש ממשלה מכהן. נו, באמת. אני אומר לך שעשו הכל. אתה פוגע בכל האינטליגנציה של כל... אני אומר לך שעשו הכל. ועצמו עיניים, רגע, איפה שאתה צריך? למה? בשביל להוריד אותו? כי זה ביבי. בדיוק. טוב, אני עוצר אתכם, אני רק כדי לחזק את פדחי, אני... לא, לא, זה לא קשור לערוץ 14. אנחנו, אתה יודע, אתה יודע קצת היסטוריה, זה לא מופרך שיש ניסיון להוריד ראש ממשלה. ההיסטוריה מכירה את זה, זה לא איזה משהו שהוא, אתה יודע, הוא מחוץ להיגיון.
אז בוא, לא יודע. אתם יודעים מה הדעות של ה-20 פרקליטים? לא צריך לדעת. מה אתם חושבים ש... רגע, ומה אתם חושבים? לא רק שאתם מה אתם אומרים, שהם גם ישבו והרכיבו קשר להפיל ראש ממשלה, והם גם צריכים שיתוף של בית משפט. הם לא האמינו שזה יגיע. הם לא האמינו. שבית משפט גם ישתף פעולה. ססי, הם לא האמינו שזה יגיע לבית משפט. רגע. לא, בית משפט הם הגיעו. הם לא האמינו שזה יגיע לבית משפט, הוא הפורש לפני. לא, אתה רוצה להגיד... התוכנית העבודה הייתה שהוא יפרוש לפני. טוב, אתה רצית להגיד שהוא יעשה הסדר. בית משפט הגיעו כבר. להסכמה. לא נגיע פה להסכמה. זה לא הפעם הראשונה. אני רוצה רק לשאול אותך, כי לפני סיום. א', שאתה זמר. מה? עכשיו, לא סתם זמר. מרוב עצבים, אני כבר לא זוכר את התחקיר. לא סתם זמר. אביך היה פייטן. נכון מאוד. אבא שלי היה פייטן. היה פייטן, ואתה יודע פיוטים. נכון. נהלה. נכון, לא, אני לא... משהו קטן לסיום. לא, אני לא אצא את זה בשידור, אני רק אומר לך, אבא שלי היה פייטן. היה כותב, גם הלחין דברים. פיוטים? גם כהן, גם שר בבית הכנסת. ואני כילד קטן הייתי מתלווה אליו. תן לנו איזה... היה לנו גם חברה. אתה באמת רוצה? כן. למולדת שוב אירוני, צהלי בתי יפפיה. היום זה שיר פופולרי. עורך דין ססי גז, תודה רבה שבאת. תודה. רבה.